יום אחד הוא התעורר וראה שהוא מחזיק את הפרח הכי יפה שהוא אי פעם ראה. הוא עצם את העיניים כי הוא לא האמין. הוא פקח אותן שוב והיא עדיין הייתה, אז הוא קם לעשות קפה ולשטוף את הפנים. ומול המראה הוא אמר, אני מקווה שאני מספיק חכם בשביל לשמור, בשביל לקיים ולא לאבד. היא התעוררה ומולה ראתה בן אדם שרואה את הפרח הכי יפה. היא עצמה את העיניים, היא פקחה אותן שוב כמו ציפור מהססת על הסף של הכלוב. אז היא קמה לשים תקליט והמים רתחו, ובינה לבין עצמה היא חשבה, אני מקווה שהוא מספיק חכם בשביל לשמור, בשביל לקיים לא לאבד. מספיק חכם. תותי שלי, אני מקווה שאני מספיק חכם בשביל לשמור, לקיים, לא לאבד. אני אוהב אותך כל כך הרבה, שלח לה לנצח. בשביל לקיים, לא לאבד. מספיק בן אדם לזכור. יואב, אתה חתנתי! אני לא ביקור.